ליגת הבורסה לניירות ערך פותחת את הסיבוב השני, מכבי נתניה פוגשת את הפועל חיפה, ולנו יש שאלה אחת, האם סופת כרמל תטביע את נתניה, או שנתניה תקפיא את הקבוצה מהכרמל? ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה, העיר הקפואה היום, אל פתיחת הסיבוב השני בליגת הבורסה לניירות ערך. המחזור ה-14, מחזור אמצע השבוע. ממן, אל דור מלול, שלושה בתוך הרחבה. הקרוס הולך לרחוק, ג'אבר עם הרחקה לא טובה, ביתה בסיבוב! דני עמוס עם הצלה גדולה והפועל חיפה מתקרבת, שוב זה היה אושבולט. אושבולט, האם יש הזדמנות או התקפה אחת טובה של הפועל חיפה? בהחלט יש הזדמנות, ויש כאן מצב מצוין של אחד על אחד, ודני עמוס! דני עמוס בפעם השנייה נמצא שם בשביל מכבי נתניה, ושוב זהו פדידה שעושה לנתניה את הצרות. הזדמנות של מזרחי! יניב מזרחי עושה את זה, ומכבי נתניה עולה ל-1-0, והשער הזה הוא מתרגיל של הוצאת חוץ. מזרחי חד במקום, כובש, ואתה רואה, התספורת, התספורת עובדת, ג'ימי. כן, איזה תספורת. הנה ההזדמנות, והכדור הזה כמעט נכנס, נס זמיר, כל כך קרוב לעשות כאן אחת אחת. הנה בועט מפה לשער, וואו, על הריבאונד, איזו החמצה של ברקוביץ'. וואו, וואו, בוא תשמע, ריאיון גדול, אה? בינתיים בטדי, הפועל ירושלים חוגגת ניצחון 3-1 על הפועל נוף הגליל. וכאן עוד כרטיס צהוב, ועוד כדור חופשי, ואדום לשכוביץ'. מה קרה כאן? הנה הכניסה של שכוביץ', הפקיסה הפראית, וזה כרטיס אדום שישי העונה שסופג את מכבי נתניה. מאחר בגדול, אתה יודע מה? מכבי נתניה מנצחת את הפועל חיפה 1-0, שורדת את קרב החפירות הזה בקור ובגשם.